סדר נשים ברשת א', שלום, חווה ניסנבוים. בוקר טוב, עירית. יועצת ארגונית, בעלת תואר שני בייעוץ ארגוני, ואת עוסקת בייעוץ לנשים יזמיות בתחום העסקי. את פוגשת הרבה נשים שרוצות, שמרגישות צורך לעשות שינוי בקריירה, לפתוח עסק, למשל. נכון, אני בעצם פוגשת נשים בגילאים שונים, חתכים שונים, זאת אומרת שהן מעוניינות להקים עסק בתחומים שונים מכל הארץ. זאת אומרת, אין איזשהו נשים שמגיעות מכורח להקים את העסק ונשים שבוחרות להקים את העסק. אם תוכלי לתת דוגמאות? אתמול בערב הייעוץ האחרון היה עם בחורה בת 30 שאחרי תקופה שעובדת בעסק משפחתי מחליטה לפתוח מקום משלה. היא מרגישה שהעסק המשפחתי לא נותן מענה לדברים שהיא מוכשרת בהם ולרצונות שלה, והיא לוקחת סיכון כלכלי, משקיעה בעסק חדש, מקבלת תמיכה של המשפחה ויוצאת לדרך חדשה. אז מה באמת מביא נשים לרצות לשנות כיוון שכרוך לפעמים במהפך של 180 מעלות? אני חושבת שבאמת זה קשור למימוש של הזהות התעסוקתית והזהות האישית שלנו בכלל, הרצון לבטא ולהביא לידי ביטוי את הכישרון ואת הנטיות או העדפות שלנו. יש לאנשים גם שיקולים של איזון בין משפחה לעבודה. עסק הרבה פעמים נתפס ככזה שיכול לאפשר לאישה לאזן בין העבודה למשפחה לבין מישהי או הדברים שהיא רוצה עוד לעשות. השעות יותר גמישות. נכון. ככה זה נתפס. חשוב לי להדגיש כי בפועל אישה שמנהלת עסק בעצם נקלעת למצב שהיא גם צריכה להשקיע הרבה שעות עבודה, היא עובדת לא מעט בלילות או בבוקר מוקדם, אבל בכל זאת באמת יש את הגמישות, לא פחות שעות, אבל יש את הגמישות שמאפשרת לה לנהל את העסק בשעות שנוחות לה יותר. לה יש את השליטה על החיים שלה, ולא מישהו אחר מכתיב לה מתי לבוא ומתי ללכת. נכון, וזה מאוד בולט בתרבות הארגונית שלנו היום, במיוחד בארגוני הייטק, שדורשים שעות עבודה רבות ותובעניות, הרבה מאוד טיסות לחול, ובעצם עסק משלה מכתיב לסדר יום אחר. כן. או שהיא מכתיבה את סדר היום של עצמה. נכון. נשים מגיעות עם חלום. איך הופכים את החלום לעסק שיש לו יכולת להתקיים מבחינה כלכלית? זה בעצם הסתכלות על כל מרכיבי העסק. אנחנו מסתכלים על המוצר, על הערך שלו ללקוח, מוודאים שקהל היעד, שהלקוחות מעוניינים במוצר ומוכנים להשקיע בו את הכסף שהאישה מבקשת. אנחנו מסתכלים על הביקוש שיש, אבל גם על ההיצע, זאת אומרת, על התחרות שיש בסביבה שלה, ובודקים את היכולת שלה להצליח בשוק הספציפי. לצד זה אנחנו גם צריכים תמיד לוודא שערוצי ההפצה הם נכונים וכאלה שמדברים ללקוח, שהמוצר מגיע בדרך הנכונה ללקוח. יש משהו שמייחד את היזמות הנשית? אני רואה יותר עיסוק במקצועות נשיים. יש הרבה טיפול ואימון וייעוץ והדרכה. לא מעט עיסוק באסתטיקה, קוסמטיקה, פיתוח של מוצרים קוסמטיים, אורח חיים, הכוונה לתזונה ותנועה. אז זה דברים עיסוקים שהם יותר נתפסים כנשיים. יש היום, אני נחשפת יותר ויותר למיזמים שהם טכנולוגיים, ואמרה יפה לפני שבועיים בכנס רויטל אנדלר שבנתה את All Jobs, אין בעצם מיזם שהוא טכנולוגי, יש שם אנשים, אבל בכל זאת אני יכולה לראות שנשים יותר ויותר גולשות למיזמים שהם טכנולוגיים, נוגעות בכל הנושא של סלולר, מובייל ולאפליקציות. זאת אומרת, יש גיוון, אבל אני עדיין מרגישה יותר שיש דומיננטיות או בולטות בתחומים הנשיים. והנשים עושות את זה אחרת?
לעשות את זה אחרת, אני חושבת שכן, יש יותר איזונים בין הקצוות, זאת אומרת, נשים מאזנות בין הרגשי לרציונלי ולשכלתני, מסתכלות על האיזון בין הפרטים הקטנים לבין התמונה הגדולה. זאת אומרת, חזון זו מילה שמאוד מדוברת, אבל גם יודעות לבנות את התוכנית עבודה ולשים לב לפרטים. אז נדמה לי שאם אני אקח למשל את המושג השכיח בעסקים, משא ומתן, אז יש שם איזון טוב בין לשאת ולתת. זאת אומרת, מה אני מקבלת, אבל גם מה אני נותנת. זו הסתכלות שהיא בעיניי מאפיינת יותר נשים מגברים. אז אני חושבת שהאיזון הוא ככה איזשהו מכנה משותף להתנהלות של האנשים. זה גם בא לידי ביטוי באמת באיזון שבין הבית לעבודה. יש הסתכלות על שני הדברים, וגם אישה קרייריסטית במידה רבה אחראית על דברים שקורים בבית. אז איזון זאת מילה שככה שאני בוחרת דרכה לענות על השאלה הזאת. מילת המפתח. כן. צריך איזשהו ידע בכלכלה כדי להקים עסק? צריך את תשומת לב לפרטים, זאת אומרת, צריך לדעת לפתוח את טבלת האקסל או כל טבלה אחרת ולדעת למפות את כל הנתונים. לא צריך תואר בכלכלה, אבל כן צריך את תשומת לב לפרטים ואת הרצון להסתכל על כל המספרים. זאת אומרת, להתייחס לכל ההוצאות ולדעת ולהיות ריאלית ביחס להכנסות ולצייר תרחיש שהוא אופטימי ופסימי גם. וכל זה, כשממפים את זה מספרית וזה קל למדוד את זה, אני חושבת שזה, לא יודעת אם זה מספק, אבל זה עיקר העניין. כלכלה זה דבר שהוא מורכב, ואני חושבת שאני אבחר לומר שלא צריך ללמוד כלכלה. איך את עוזרת ליזמית לבנות מודל עסקי? אני גם מסתכלת על החיבור שלה לעסק. אני יודעת היום לומר שבלי החיבור המוטיבציה תהיה נמוכה, והמודל העסקי הכי טוב בעולם לא יעבוד, כי זה לא ינוע. אז החיבור שלה לעסק מתוך הדברים שמלהיבים אותה, מתוך החוזקות שלה והכישרונות שלה, הוא דבר מאוד חשוב באבחון. ויש את הצד הקשה של המודל העסקי, של זיהוי לקוחות נכונים ושל המספרים, כל התוכנית הפיננסית. ומה שעוד חשוב זה אני בייעוץ ממלאת את תפקיד המשקיע. זאת אומרת, אני מחפשת חסמים בעסק, אני מנסה להבין למה זה לא יעבוד, ואם היזמת, בעלת העסק, יודעת לתת את התשובות, אנחנו במקום טוב. ואני כמובן עוזרת לה גם להתמודד עם החסמים האלה שאני מציבה בדרגה, זאת העבודה שלנו גם יחד, אבל זאת העבודה בהיבט הקשה. אני אומרת, רגע, למה שמישהו יקנה? או למה שמישהו ישקיע בעסק הזה, או ירצה להגיע למקום שפתח. אז זאת העבודה שלי, להסתכל מבחוץ, להציץ על העסק בעין אובייקטיבית ומנוסה, ויחד איתה להתמודד עם הקשיים האלה שהצבתי. זה אחד הדברים הראשונים שצריך לעשות בתחילת העסק, זה לבחור שם לעסק. איך בוחרים שם לעסק? שם לעסק זה בעיניי כמו שם לספר. זאת אומרת, אחרי שאנחנו כותבים את הספר, יהיה נכון לבחור לו את האריזה ולומר מהי הכותרת שתעביר את העסק בצורה הכי טובה. אז בעיניי השם הוא דבר אחרון. זאת אומרת, באמת אחרי שהבנו את כל המרכיבים, ואישה אולי קצת נעה ועושה איזשהו פיילוט, אם זה מחירות במעגלים הקרובים, או אם זה קבוצות מיקוד, בעצם אחרי שהיא שומעת את הלקוח, והיא מבינה מה הדבר הכי חשוב והכי מעשי בעסק שלה, זאת אומרת, הכי מועיל ללקוח, אז אחרי שהיא מבינה טוב טוב את העסק שלה, אני חושבת שהיא יכולה להביא אותו לידי ביטוי בשם, ולהעביר מסר נכון למי שרואה את השם מבחוץ.
אפשר לומר שזה די מפחיד להשקיע בעסק. איך מתמודדים עם החששות? צריך הרבה אומץ כדי לקחת סיכון? צריך באמת ללכת צעד אחר צעד ולבדוק את העסק בצורה אובייקטיבית, להיפגש עם אנשים שעשו דברים ויש להם ניסיון. צריך לבוא בהקשבה מלאה, כי אנחנו באמת מאוהבות ברעיון שלנו, וכדאי לשמוע אנשים שיש להם את הניסיון והאובייקטיביות ולהקשיב לשאלות. בעצם הסיפור של העסק שהוא הרמוני ואין בו חורים, אז הייתי משקיעה בו. זאת אומרת, אם נשארה שאלה שהיא פתוחה, שם יש סיכון ולא הייתי רוצה להשקיע בעסק. אז ההצעה שלי בעצם לאישה זה לספר את הסיפור, לשמוע שהוא הרמוני, לשמוע חוות דעת, ואז הפחד מצטמצם והרצון היא תרגיש לבד שהיא מאמרת על העסק הזה. וממש הביטחון שלה יעלה. נלך שלב אחד הלאה, התחלנו עסק, עשינו כל מה שצריך, פעלנו לפי התכנון העסקי, וזה לא מצליח. מה עושים? מרימים ידיים? מכווננים ולא עושים שינויים גדולים. אנחנו רוצות להבין איפה הייתה המורכבות, הקושי, האתגר, אז אנחנו מנסות לבחון את כל החוליות האלה שאני דיברתי עליהן. קהל היעד, אולי הוא לא מספיק מעריך את המוצר, אולי אני צריכה לפנות לקהל יעד אחר. המוצר, אולי אני לא הרסתי אותו מספיק אטרקטיבי. אולי התמיכה שאני מציעה בתוך המוצר לא מדברת ללקוח או לא רלוונטי. זאת אומרת, אני לא טורפת את הקלפים, אלא פותחת את כל המרכיבים. אם אני רואה לנגד עיניי פאזל, אז אני לא מסתכלת על כל התמונה, אלא על כל החלקים. איזה חלק לא יושב שם נכון, ואני מכווננת אותו ובודקת שוב האם יש שם שינוי עכשיו שעשיתי את הכוונון הקטן. המחקרים מראים שההתבגרות של עסק, היכולת שלו לעבור משלב הבנייה לפריצה או לעבור לאיזשהו שלב של הצלחה גדולה בצורה משמעותית, מתרחשת אחרי 3 שנים מרגע הקמת העסק. זאת אומרת שאני לא ממהרת להרים ידיים, אלא אני אומרת, זה הטבע שלו. כשנשים באות, הן מאוד מתחברות לאנלוגיה שלי לילדים. אני אומרת, עסק זה כמו ילד, הוא קודם זוחל, אחרי זה הולך, ורק אחר כך הוא רץ. זאת אומרת, צריך לתת לו את הזמן שלו להבין את עצמו, לחקור את הסביבה שבה הוא חי, לכוונן את מה שצריך, להקשיב ללקוחות, מה הם אומרים לי, מה המשוב שהם נותנים, לכוונן ולהמשיך. איזה מקום את נותנת למשל למיתוג ולפרסום? האם נשים מודעות לעניין הזה? אני חושבת שהן מודעות, לפעמים יותר מדי. זאת אומרת, יש נשים שנוטות להשקיע הרבה מאוד כסף במיתוג ובעיצוב, לפני שהליבה של העסק מגובשת וברורה. אני מייחסת משקל גדול למיתוג ולנראות, במיוחד היום, כשהגירויים סביבנו הם רבים מאוד. ובעצם הלקוח, אני סומכת על זה שהוא יראה משהו יפה, מושך, ויעצור לרגע. זה ממש לרגע. אנחנו יודעים שממוצע של גלישה יכול להיות 1-2 דקות גלישה באתר. זאת אומרת, זה מאוד, מאוד מהיר, אז הנראות היא קריטית. אבל עסק גם צריך להיות כתוב טוב ולהיות ברור. וככל שהוא ברור, אנחנו יודעות היכולת שלנו לנסח אותו היא טובה יותר, פשוטה יותר, בהירה יותר, והעיצוב רק צריך לחזק אותו. זאת אומרת, לא הייתי, בטח לא בתחילת העסק, משקיעה הון גדול במיתוג. כי דברים, כמו שאני מחברת אותנו לשאלה הקודם, דברים עוד השתנו והתכווננו וידויקו. אז הייתי יוצאת עם העסק בצורה טובה, אבל יודעת שהוא דינמי. שאני רוצה שיש עוד מקום להשקיע, ואני רוצה להשקיע עוד בשלבים הבאים. אבל בהחלט יש מקום לעיצוב שהוא מכבד את העסק.
כן, אז אם כבר הזכרת אתר, גם לך עצמך יש אתר שנשים יכולות להיעזר בו בכל התחום הזה שקשור ביזמות עסקית לנשים, והוא נקרא גולדה? נכון. למה גולדה? גולדה, השם גולדה מאיר, ראש הממשלה, ובעצם המסר שלי הוא לנשים שהן יכולות להתקדם, שהן יכולות להיות גם ראש ממשלה אם הן ממש ירצו. בכל מקרה אני אומרת להם צעד אחד קדימה, שניים, כמה שאתן רוצות, אתן יכולות לעשות את זה, ובעצם סביב השם הזה שבחרתי, וגם הוא נבחר בסוף, אחרי שידעתי שאני רוצה לשתף בידע שיעזור לנשים לקדם את העסק שלהן, שיעזור להן לחזק את העדפות שלהן, זאת אומרת להביא אותן לידי ביטוי בעשייה שלהן, בקריירה שלהן. אחרי שאספתי נשים וביקשתי לייעץ בפורומים שנמצאים באתר, ואז בעצם אמרתי גולדה, כי אנחנו בעצם עוזרות פה לנשים אחרות להתקדם, והייתה לנו ראשת ממשלה אחת, ובואו ככה כל הזמן נזכור את זה ונביא את זה לידי ביטוי. זה בעצם הדבר הראשון שהן רואות. כן. כשהן נכנסות לאתר. חוץ מזה, את גם מארגנת כינוסים לנשים, כפי שהזכרת קודם, ואת יכולה לספר על הכינוס האחרון שהיה בנובמבר? הכינוס האחרון, לפני 3 שבועות, בעצם אפשר ל-200 נשים לפגוש 5 מרצות שהן בעצם בעלות עסקים שעשו פריצת דרך, מנהלות עסקים מוכרים בארץ, עסקים גדולים, ואותן נשים התנדבו להגיע ולשתף מהניסיון שלהן, לתת הרבה השראה להמשך הדרך, והיה אירוע מאוד מאוד מיוחד, כי מעבר לידע שעבר שם, הייתה היכרות עם עסקים חדשים, והייתה תחושה של שייכות, דבר שהוא לא קורה הרבה בקרב נשים שעובדות מהמשרד שלהן או מהבית, ואין להם איזושהי קבוצה להזדהות איתה, לשתף, להשתייך אליה, כמו שקורה בכל ארגון כשאנחנו מגיעות ליום עבודה. והכנס הזה באמת מאפשר את כל הדבר הזה. ושביעות הרצון הייתה באמת מאוד מאוד גבוהה, וגם עכשיו, אחרי 2-3 אני עדיין מקבלת משובים של נשים שאומרות שזה מניע אותם ותדלק אותן להמשך הדרך. אז זה הכינוס, וגם בשנה הבאה אני מקווה שנצליח לממש אותו, ואפילו להגדיל את כמות המשתתפות שיוכלו להגיע. כן, אז אולי תתני את כתובת האתר? כתובת האתר היא גולדה, זה באנגלית golda.co.il. גם בעברית מי שתקליד גולדה תוכל להגיע לאתר, להירשם לניוזלטר שיוצא כל שבוע, ובעצם שם הם מקבלות עוד מידע מעשי. אתמול יצא ניוזלטר שמספר איך לבנות מצגת בצורה נכונה. והתגובות הן, את יודעת, לפעמים זה פוגש מישהי בדיוק ברגע הנכון, רגע לפני הרצאה, ולפעמים פשוט שומרת את הקישור לרגע שהיא תצטרך. ולפעמים יש לה שאלה והיא גולשת, יש שם פורום ייעוץ מס, עכשיו לקראת סוף השנה, הוא מאוד רלוונטי ושוקק חיים, והיא מקבלת את זה ללא תשלום. זה גם אחד מהערכים של האתר, מעבר לרצון שלנו לקדם עסקים ונשים, זה החינם, כי נשים בהתחלה פחות מודעות או בשלות לצורך להשקיע כסף, ואני באתי ואמרתי בוא ניתן את זה בחינם. זאת אומרת, נענה על השאלות האלה הבסיסיות, ללא תשלום. ברגע שהיא תצליח, אני מאמינה כבר שהיא תבין שהיא צריכה עכשיו להשקיע כסף בהמשך, או בייעוץ מס שהוא יותר מקיף ויסודי, אבל את ההתחלה הזאת, להטמיע את העסק, אנחנו נותנות לה ללא תמורה. לסיכום, מה המפתח להצלחה של אישה שרוצה להיות בעלת עסק קטן או בינוני משלה? התמדה.
התמדה, כשזה לא הולך וכשזה מתקשר רק לקוח אחד, ואת מתעקשת, יושבת ליד המחשב ושואלת עצמך מה לא עובד, מכווננת ורוצה להמשיך. זה המפתח בעיניי. בלי ההתנאה הזאת של אותה אישה שרוצה, ואפילו אני אומר צריכה, יש לה את הצורך הזה לרצות שהעסק שלה יצליח, זה לא יקרה. חווה ניסנבוים, האישה שהקימה את גולדה, בית לנשים בעסקים באינטרנט, תודה שהיית איתנו בסדר נשים. תודה לך, אירית. יום טוב.